ברוכים הבאים לערוץ שלי, ממלכת הלבבות, סטורי טלר. והפעם, צילי וגילי משחקות בממלכת הלבבות, צביתות, מאת ילנה אלחדף. אל הגן, ממלכת הלבבות, כל יום ילדים וילדות עם חיוך ענק נכנסים ונכנסות. יום אחד גננת אל הגן, סוס נדנדה הביאה, ולכולם הסבירה, אני יודעת שכולכם להתנדנד אוהבים, לכן נעשה תור ומתחלפים. צילי ראשונה התנדנדה, ואז לגילי את הסוס העבירה. גילי להתנדנד ממש אוהבת, וכשהיא סיימה, לאיילה היא להתנדנד נותנת. איילה עם סוס דוהרת, ולאף אחד אחר להשתמש בו לא מאפשרת. גם אם ממנה ממש יפה מבקשים, היא עדיין לא רוצה לחלוק עם חברים. ליד איילה עוד ועוד ילדים מתאספים, וממנה מתחילים להיות מתוסכלים. הגננת אליה מגיעה ומיד מסבירה, איילה, אנו בסוס מתחלקים, גם חברים לידור על הסוס רוצים. איילה מסוס עצובה יורדת, וברגע שאייל על הסוס עולה, אותו היא חזק צובטת. אייל בוכה, ועל איילה ממש כועס וצועק, ואותה בחזרה צובט. גננת מגיעה, ואת אייל ואיילה מחבקת, ולהם אומרת, איילה, אני מבינה שלידור על סוס את מאוד אוהבת, ואייל, אני מבינה שלך צביתה מאוד כואבת. הגננת מרגיעה את איילה ולה אומרת, מותר לך לכעוס על חברים, אבל גם כשכועסים, בחברים לא פוגעים. איתם אנו מדברים ועל הביטחון שלהם שומרים. גם את איילי מרגיעה ולא אומרת, איילי, גם אם חברים בך פוגעים, מותר לך עליהם לכעוס, אבל אנחנו להם לא מחזירים, אלא איתם מדברים, ועל הביטחון חברים שומרים. ילדים עכשיו כולם רגועים, ובתור תור על סוס דוהרים, כולם יחדיו נהנים, ואחד את השנייה מעודדים. מקווה שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסיפור הבא. אוהבת ילנוש.